ערב טוב וחנוכה שמח לכל בית ישראל. אנחנו נמצאים פה עם כל עם ישראל שהגיע ללוד, הגיע גם לרמלה במקביל, ההסעות בדרך. אנחנו נמצאים חצי שנה אחרי פרעות התשפ"א, שהגייס החמישי הערבי תקף בצורה הכי בוטה ואלימה יהודים בכל ארץ ישראל, בכל מדינת ישראל, ביהודה ושומרון, בגבול עזה, וגם בתוככי מדינת ישראל כאן בלוד. יריות, בקבוקי תבערה, סלעים, יש לנו פה חללים. פה בחנוכה הגענו להרים את הרוח, את רוח הגבורה היהודית. רק אתמול ראינו איך כוח מג"ב מצומצם מסוגל להביא רוח אחרת, איך השטח מסוגל להביא רוח אחרת. האנשים הנפלאים פה בלוד, הגרעין התורני, האנשים פה שעושים את היום יום מקבלים חיזוק מבחוץ כמו שהם קיבלו בשעת החירום, הם צריכים עכשיו בשעת השגרה, ואנחנו יודעים שהאירועים האלה יחזרו על עצמם. אנחנו לא יכולים להשאיר את בעיית לוד ובעיית הערים המעורבות בלי טיפול. וכאן אנחנו בעצם מגיעים וקוראים גם לממשלת ישראל, שלצערנו הכניסה לתוכה את אותם נציגים של הגייס החמישי, וגם לכל מי שיכול להשפיע, בוודאי לכוחות הביטחון, לבוא ולהכריז שאנחנו מרימים את הדגל, מרימים את הראש, מרימים, יהודים יכולים להרים ראש בכל מקום במדינת ישראל ובארץ ישראל. היו פוליטיקאים שקראו לצעדה הזאת פרובוקציה, היו פוליטיקאים שאמרו שאיך יכול להיות פרובוקציה ללכת עם דגל במדינת ישראל, אבל בפועל אני ראיתי פה חבר כנסת אחד, חבר הכנסת איתמר בן גביר. אני לא נכנס כאן לפוליטיקה, כל חבר כנסת עושה את השיקול שלו, לא הוזמנו חברי כנסת, וכל חבר כנסת יכול להגיע, יכול להגיע גם למקומות אחרים. ומה שחשוב באמת זה האמירה העממית, האמירה מהשטח. מי קרא לאירוע הזה פרובוקציה? מי קרא? החמאס, הקרן החדשה, אנשים בתוך מליאת המועצה של, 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 של מועצת העיר של לוד, שהם תומכי טרור מובהקים, שתמכו בטרור המוחלט, המובהק, שהיה כאן ושעדיין התשתית שלו קיימת. אנחנו קוראים לצה"ל, קוראים למשטרת ישראל בראש ובראשונה, לבצע פה מבצע חומת מגן מבית לבית. רק אתמול בלילה צרורות ירי מטורפים פה בתוך העיר. יש המון עבודה לעשות, והדבר הזה מבעבע ונובע מתוך השטח, מתוך הכוחות הבריאים של השטח.